שלום לכם, זה אני יונתן, פרק שני של... שכחתי איך קוראים לסדרה. איזה פדיחה, יום. אוקיי, אחר כך אני אגיד לכם זה, אני אעשה הפסקה, אחר כך הבית החדש שלי, סיימתי אותו. דן דן דן. רגע, איפה המים? פיצה! ומהפרק הקודם הספקתי קצת לאורח הבא שמשתתף, יש לו קצת דברים. עסקתי הרבה רדסטון, הרבה דיימונד, הרבה דברים. ויקטור! אוף, אני לא מגיע אליו. הנה רואים, עסקתי רדסטון. הנה המיטות. רואים, עסקתי קצת דברים. ולא לקחתי מפה, מבטיח לכם. ופה עשיתי פה... רגע. שנייה. אוקיי, אם אני לוחץ פה, אני שם פה רכבת. רגע, אני אביא אותה. וואו, לאן זה נעלם? רגע, אני שנייה על גיימבורד. פופ. מקודם היה לי יותר. בואי לראות מה זה. יופי. אוי, לא! אאו! יא. רגע. אוקיי. איך נחתום? הנה. אוקיי, שמים פה משהו, בצ'סט משהו. אפשר לדחוף. פלובידו. ואז בצד פה, מישהו למטה פה, מקבל את הדברים. בואי נעשה ניסיון. בוא ניקח רדסטון אחד. אוקיי, הנה ניסיון. אוקיי. ויקטור! אוקיי. נשים פה, נשים בצ'סט. פה. לופידו. והנה זה. רדסטון. אוקיי, מה אני אעשה עכשיו? לא יודע. ויקטור! מה? אוקיי. אמרלד. אין לי כוח לעשות אמרלד. זה יהיה פרק קצר. 9 דיימונד לכל מיטה. הייתם הרבה זמן. ולא לקחתי מזה, מבטיח לכם, נשבע. אם הייתי לוקח, הייתי רמאי. ואני לא רמאי. רגע, ואני עושה בוקר תמיד.
אוקיי, זה יהיה פרק קצר. מה לעשות? אם יש לכם רעיון, אם מישהו רוצה לשחק רק בשרתים, אבל אי אפשר הישרדות, אני לא יודע איך לפתוח שרת. אבל אם מישהו יודע, תגידו לי. כבשה! רגע, אני אביא חרב. פלופי דו פלופי דו פלופי אאו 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 אאו. ויש סקין איצ'יגו. איצ'יגו. היי, איפה אתה הולך? היי, איצ'יגו. אם יש... רגע. לא כאילו... אוקיי. עכשיו נגמר. יאללה ביי. אני לא רוצה שום וידאו או משהו, אדם, רק דייוויד מקח את זה הרבה